переход Йорданской границы. Нейтральная полоса. ישראל דרומה כמה שהעין תופסת זה כבר מצרים, אנחנו בירדן ובצד שלנו הערים, הרכס מעבר לעקבה אני אעשה הפסקה קצרה, לתת לגרון לנוח ותכף נמשיך מי שלא מכיר את ההיסטוריה של השיר הזה והסיפור סביב אותם חבר'ה צעירים שבאו לראות מה קורה בשנות ה-60 נספר פה ונספר פה לכולו לשניכם סיפרתי על ואדי ראם שהצטרפות הדרכים החשובה ביותר בעולם העתיק בין תימן והשווקים באירופה מרכז המבריות במזרח ומערב הפרעונים האשורים בבלים אכדים במזרח בעיראק קראו לה הרקים. הרקים הם מלוחות של הטיח שהיו משתמשים בכתיבה ומייבשים את זה. ככה קראו לה הנבט עם עצמם. אבל הנבט, היוונים שהם השתמשו במילה היוונית. רגע, רגע, אבל זאת הסבתא, לא מה אתה מכיר. נכון רמי, נכון. ככה רמי. חבר'ה שימו לב. שילוח על כל פינה, לא כל פינה, יאללה בואו, נפתח.
Да. Нормально, давайте попробуем.